אתם יזמתם את החוק. חבר הכנסת מולה, אני קורא לך. אתם חברים מרכזיים בקדימה. חבר הכנסת פלסנר, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. חברת הכנסת זוארץ, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. אבל אדוני, היא צודקת, אכן שונה החוק. אני רוצה להראות לכם איך הוא שונה. אני אראה לכם איך הוא שונה. קודם כל אמרתי אתם. לא אתם, זה לא כל חברי קדימה תמכו בחוק, אבל חברים מרכזיים, למשל יושבת ראש סיעת קדימה, מיוזמי החוק דליה איציק, למשל יואל חסון, למשל רוחמה אברהם בלילה, למשל מגלי והבה, למשל צחי הנגבי. אלה חברי קדימה, אני יודע שהם ייצגו רבים אחרים. חברת הכנסת זוארץ, אני קורא לך לסדר. לא, לך, כי היא פעם ראשונה. נצטרך להרגיע אותם הרבה יותר. היא עוד פעם, לא פעם ראשונה קרא לך. רבותיי, יש קריאות ביניים, אני סובלני. אתם לא קוראים קריאות ביניים. קודם כל, אנחנו מסכימים שזה אתם. אף אחד לא זייף את החתימות. זה שלכם. חבר הכנסת פלסנר, אני מזהיר אותך. אין ספק שהיא משתתפת במשט שמטרתו שבירת מצור חוקי, חבר הכנסת עפו אגבאריה, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. אני מצפה לגינוי שלהם את ההתנהגות הזאת. חברת הכנסת חנין זועבי, אני קורא לך לסדר פעם שלישית, נא לצאת. חבר הכנסת הורוביץ, מדיניות הממשלה נתמכת או נשללת על ידי הכנסת. ועם כל הכבוד לאישיות של כל אחד, נא להוציא אותה מיד. ועם כל הכבוד, חבר הכנסת הורוביץ, לאישיותו של כל אחד מחברי הכנסת, הרוב קובע בכנסת. הרוב קבע בכנסת ברוב של אחד שהסכם אוסלו יאושר על ידי הכנסת. רבותי, חבר הכנסת, לא, אין פה דבר שהוא אומר מדיניות הממשלה. נא להוציא מיד את חברת הכנסת זועבי. מיד להוציא אותה. כל ההפגות שלה. את מנצלת את הדמוקרטיה. אם את תרימי יד, תוציאו אותה מיד. מיד להוציא אותה. חבר הכנסת נסים זאב, אני קורא לך לסדר